אתם יודעים שהגאון רב דוב קוק, השם ייתן לו ארכות ימים ושנים ורפואה שלמה, רב דוב ושושנה, הוא, רבים פוקדים את ביתו, מי שהיה שם, כן? לעצה, לברכה, ורואים אצלו דברים פלאיים, לא הזמן עכשיו. והדבר לפעמים מתיש את כוחותיו. אז היה איזה גבאי בית הכנסת בתל אביב, אמר לרב דוב, הרב, אני מוכן שהרב יבוא לפה לבית הכנסת, ואני אשמור את הדבר בסוד, והרב ילמד בלא מפריע. עד היום, פעמים הרב הולך לאותו בית הכנסת. אבל מה? הבית הכנסת היה ישן מאוד. מביאים צדיק, צריך להביא את הצדיק לבית הכנסת בפואר. אז הרב קוק אמר לו, אתה רוצה לשפץ את בית הכנסת? טוב, אני אכניס את היד שלי לכיס, תראה מה יש לי. קיצור, רב דוב אמר לגבאי, מה אתה רוצה לשפץ את בית הכנסת? בוא נוציא. הוציא, היה לו 40 שקל. מה אפשר לעשות ב-40 שקל? אפילו מודעות לשפץ את בית הכנסת אי אפשר לעשות ב-40 שקל. אבל הבן אדם הזה היה לו אמונת חכמים. אמר, אם רב דוב נתן לי 40 שקל, הלך להנות, כן? ואמר למוכר, תביא לי פחית של צבע, ואת המברשת הכי זולה שיש לך. אני לא זוכר סיפורים סתם, סיפורים שהיו, קרו. טוב, מה הוא יכול לצבוע עכשיו בכמות הקטנה של הצבע עם הצימה הזה? היה שם גדר מחוץ בית הכנסת, עם ראשים של ברזל. אמר, בוא נתחיל בגדר. מתחיל לצבוע, תוך כדי שהוא צובע, עוצר לידו איזה רכב. אמר לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני צובע את הגדר, בית הכנסת פה שזקוק לשיפוץ, אני מתחיל עם הגדרות. אומר לו אותו האיש, שאביו, עשרות בשנים בבית הכנסת הזה, היה מתפלל, ויש לו זיכרונות נעימים. מבחינת הרכב, אומר לו, כנס, תכנס לבית הכנסת. אומר, באמת, הרבה זמן לא הייתי פה, הבית הכנסת ישן מאוד. אומר לו, נכון. אומר לו, הגבאי, המבנה זקוק לשיפוץ רציני. אומר לו, תשמע, אני קבלן, אני לוקח את כל השיפוץ של הבית הכנסת על עצמי. אומר, והשיפוץ עלה 800,000 שקל. אמר הגבאי, אם הייתי מזלזל ב-40 שקל שקיבלתי מהרב, ולא הייתי מתחיל בשיפוץ, הכל היה תקוע. שום דבר לא היה למתקדם. אבל מכיוון שהייתה לי אמונת חכמים, הלכתי, קניתי פחית של צבע ומברשת שעלו 40 שקל. בזכות זה הקדוש ברוך הוא זימן לי מהשמיים את הקבלן שיראה אותי במלאכה, ויקח על עצמו ויגמור את כל הפרויקט. הקדוש ברוך הוא מצווה על מלאכת המשכן, הם לא שואלים שאלות מה יהיה ממלאכת למד המלף מלאכים, מאיפה יהיה לנו כסף, מאיפה יהיה לנו זהב, מאיפה יהיה לנו זה, הם עושים את מה שצריך. זה סוד גדול.